במהלך החודש האחרון מתנהלת בימ"ר לכיש חקירה סמויה בעקבות סכסוך חם וקשה שמתנהל בעיר אשקלון על ידי כנופיות פשיעה מקומיות, חלקם מיוצאי חבר העמים. אתמול במהלך הלילה, בשיתוף יחידות מחוזיות ויחידות ממחוז חוף, ביצענו פעילות אופרטיבית של מעצרים כנגד חברי הכנופיה שהסתתרו בדירת מסתור בצפון. במהלך המעצרים נתפסו על החשודים אקדחים ואמצעים שונים המשמשים אותם לפשיעה. כלל החשודים הובאו לחקירה בימ"ר לכיש והיום יועלו לדיון להארכת מעצרם.